כמה עולה? נייסטייל? 7.50. זה לא ברישיון משרד הבריאות, זה לא בפיקוח של שום גוף אחר, אז למה להפוך לעכברי ניסוי? הרשות הלאומית למלחמה בסמים ואלכוהול מנסה לעורר מודעות לסכנות הכרוכות בשימוש בסמי הפיצוציות כבר שנים, אבל לאף אחד לא באמת אכפת. אז החלטנו לעלות עם פוסט שידענו שאנשים לא יישארו אדישים אליו. קמפיין של שעה. מהר מאוד זה התפוצץ ברשת, עם אלפי שיתופים וסיקורים נרחבים בכל אתרי החדשות. תוך שעה בלבד הגענו למעל 1,000,000 חשיפות, מה שגרם לנו לחשוף את המטרה האמיתית של הפוסט. עומד מאחורי המודעה של הרשות למלחמה בסמים שביקשה כלבים שאיש לא זקוק להם לצורך ניסויים. אתם משתמשים בסמי פיצוציות, אתם עושים ניסויים על עצמכם, אז הם רק רצו להעלות את המודעות לנושא הזה. לדעתי מוצלח. טוב. נכון, אבל... גם אם זה בבדיחות הדעת, גם אם זה למען מטרה טובה כביכול, בסופו של דבר הקמפיין הזה... זה לא בדיחות בכלל, זה אומר, אתם לא תיתנו את הכלב שלכם לניסוי, נכון? אז אל תיתנו את הילד. זה נורא ברור, להפך, מתוך אהבת בעלי חיים. זה ברור מהתגובה, אבל... עושה פה מהלך באמת גאוני. באמת גאוני. תראי כמה מדברים על זה, כמעט בכל תוכנית טלוויזיה אפשרית, בכל העיתונים. כך קמפיין של פוסט אחד, שערך שעה אחת, ועלה 0 שקלים, יצר מודעות גדולה יותר מכל הקמפיינים שערכנו בנושא עד היום.